חבר קרוב, ואני מארחים, ואז הגענו למסקנה שאני מארח ילדים וילדות גיטריסטים בהופעה שלי. זאת אומרת, כל ילד עד גיל 13 שמנגן גיטרה יכול לשלוח לי בפייסבוק את הוידאו, ואני מחליט מפגשים, עושים קטע ומנגנים קטע מוזיקלי. הגיטריסטים הם מדהימים. רק שדעו שהיה אפילו גיטריסט בן 8 בהופעה, וזה פשוט דור של מוכשרים בטירוף. היום עולה ילד, רני בוארון, חבר'ה, זה באמת כישרון גדול. הוא, כתבו בן 11, ועושים קטע של ג'ימי הנדריקס. אם ג'ימי יודע שמישהו בן 11 נגן את הסולו שלו, לא היה מאמין. רק שאתה תעלה לו במה. אם הוא כזה טוב, אז הופעה הבאה ב-25 למאי, אנחנו בזאפה הרצליה, אולי נביא אותו עוד פעם. בדרך כלל אני מנגן עם הגיטריסטים. איתו החלטתי שאני לא מפריע לו, כי פשוט אסור להפריע לו מנגן. קצת, אני... בסדר? מוכן? אתה מתחיל.